טובה, את מאוד מתרגשת מן השירים, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה גלויה. האם לא נראים לך באיזושהי נקודה נאיבים ותמימים מדי? הם נאיבים ותמימים ויפים מאוד, מפני שתמימות זה דבר נחמד. זה אמיתי. זה נעורים, אתה יודע, זה יפה מאוד. טובה, כאשר היית מופיעה בפני חיילים בבריגדה ובמלחמת השחרור, מה היית שרה להם? בבריגדה זה היה סיפור מאוד משעשע, כי אני הופעתי שם מטעם הצבא הבריטי. הם שלחו אותי מאנגליה להופיע לפני החיילים, והייתי שרה בעצם שירים ברוסית ובאנגלית, והייתי מנחה באנגלית, אבל בברי למדתי מחייל עברי, שהוא לימד עברית לילדי השואה, והוא העביר אותם ארצה, והוא לימד אותי את עד חכי לי. וכשאני הופעתי עם הלהקה שלי, שהייתה רוסית, איטלקית, אנגלית, לגמרי במקרה הגעתי לטרוויזיו ולבריגדה, אני פתאום ראיתי בשורה הראשונה יושבים חברים מהגימנסיה. אז אני כל כך התרגשתי, התבלבלתי, שהתחלתי לדבר ולשיר את עד חכי לי בעברית, וככה שרתי את עד חכי לי. אני זוכר עוד כמה שירים רוסיים שלך. בכלל, הופעת הרבה עם ולסים רוסיים. אחד מהם סיפר על איזה מטפחת תחולה לפי מילותיו של אלתרמן. את מוכנה לזמר לנו את זה הערב? ברצון, ברצון. בבקשה. לטף ברוך של היה אתה זמר לי לא אשכח עוד את גישותינו לה ויהי היום ואנו נפרדים איתו כל המטפח, קורטוב של נחה, תם ונשלם החלום. ביום, היום, ואנו נפרד פתאום. כל המטפח, קורטוב של נחה, בבקשה, ביי, היום